אחבק אותך. תסבב אותה, תזעביר אותה, תשחרר את הבטח. ונמחה ילדים כפתה, וביקה, כפתה, וליתן לה מנשיקה. ונמחה, כפתה, וביקה, כפתה, וליתן. עוד. אבא, אמא, אמא, אבא. מה, את עושה פרצוף? אוהו. גיל, אמא. לא, בצד זה יותר טוב. דאצי. I'm recording it. No, that's it. Too long. Baruch Shem Shekachis Ve'yadenu Ova Es Sura Mivne'ao Sura Mivne'ao תסתכלי עליי, עשמאולו עוד צבר היא רוצה להביך אמר ובראש הדות ואולי המפקד כובס כובס לדוסי כחדה לא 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 שלום ילדים. שלום אתם. אני אוהבת אתכם. זהו.